היי חבר'ה, בוקר טוב, עודד שובל, חברת אלבריה, רביעי לחודש. אתמול בחלק מהאגפים היה סוער, ובחלק היה די שקט. נתחיל מעט עם צמדי הפרנק. בבוקר, אומנם זה לא היה בסקירת הבוקר, אבל כן שלחתי אימייל לכל התלמידים שלנו, שכל צמדי הפרנק מתחילים לאותת כלפי מעלה, כאשר בראשם היורו פרנק. ביורו פרנק קיבלנו איתות יומי, סך הכל סיפק מנה יפה של פיפסים, ואני רואה עדיין פה את הפוטנציאל גם השבועי להמשך עליות כרגע בצמדי הפרנק. אני רואה, בוא נאמר ככה, את הפוטנציאל למרות הרגישות עם צמדי הפרנק. גם האוזי פרנק היה אתמול היה על סף איתות, אמנם הוא עלה מעט, אבל עדיין לא סיפק את האיתות. והצעתי לקראת הערב להסתכל דווקא לאוסטרלי ניו זילנדי, וזה שלחתי לכם בבוקר, בסקירה של הבוקר, שהוא על סף איתות יומי ללונג. אבל ציינתי שלהמתין ללילה, מכיוון שיש אירועים כלכליים על הקיבי, ההנחה שהקיבי יחלש באירועים האלה, ולכן נראה את האוסטרלי ניו זילנדי עולה, כי האוסטרלי ניו זילנדי בהחלט מגיב בצורה חריפה, בדרך כלל ההודעות על האוזי או על הקיבי. ואכן הוא סיפק איתות, וסיפק גם מהלך עליות מאוד יפה, סיים מהלך ירידה בחמש גלים, ובאמת מקיים את ההבטחה של הקיבי שימשיך לרדת, והקיבי ממשיך לספק מהלך ירידות מרשים. שוב, כמו שציינתי אתמול, כשהאוזי או הקיבי יורדים, הם יורדים יותר מכולם. ולכן היורו-אוזי, יורו-קיבי, סטרלינג-אוזי, סטרלינג-קיבי, ציינתי לא מעט את הצמדים האלה, צריכים לספק עבודה מאוד מאוד מרשימה, ואכן זה מה שהם עושים. ביורו אוזי שמאוד דומה ליורו קיבי, שמאוד דומה לסטרלינג אוזי, שמאוד דומה לסטרלינג קיבי, בדרך כלל יש גם איתות שבועי ללונג שקיבלנו אותו כבר אתמול. ואנחנו באמת נהנים פה מהמשך עליות מרשים אחרי בלימה ברמת תמיכה. זה לגבי הצמדים האלה. עוד מילה אחת לגבי הניו זילנדי דולר, כאמור חיכינו הרבה זמן לאיתות השבועי לשורט, הוא נותן את האיתות, אומנם לא בצורה הכי יפה, ובסך הכל יש פה רמת פיבונאצ'י מורחבת די מדויקת, והמהלך ממשיך לרדת, וציינתי גם שאנחנו מתחילים לקבל על הצמדים האלה תבניות של נרות יפנים שמאשרים לנו את המשך המהלך, וכאן שוב אנחנו מגיעים לנקודה הבעייתית הזאת בקיבי. בוא נראה אם הפעם הוא יפרוץ אותה, כי עכשיו אנחנו כבר מקבלים גם איתות שורט שבועי כלפי מטה, ואני אצפה להמשך המהלכים. הקיבי והאוזי סוף סוף עבור לטריטוריה שורטית, ולכן צריך לצפות פה להמשך המהלכים, להמשך הדרך למטה. אני גם אמרתי שלדעתי, הקיבי ירד יותר מהאוזי, בגלל המבנה של האוזי קיבי. יורו דולר. יורו דולר, להערכתי, וגם את זה ציינתי, הוא עולה רק למהלך תיקוני, זו הערכה שלי. צריך להמתין שתיקון יסתיים, ואז להמשיך את הדרך למטה. הוא עלה כרגע ל-72%, ו... קשה לי כרגע לקרוא אותו, אבל ב-72% יש לנו מוט פעולה מיידי. צריך לזכור לא מעט אירועי ריבית היום ואירועים כלכליים גם בארצות הברית אדומים מאוד, וכדאי לפעול בזהירות, אבל מבחינתי עדיין היורו דולר תקין לירידה לאזור הזה, ונכון הדבר גם לגבי הבריטי דולר. הבריטי דולר גם עלה אתמול, צריך היה להמתין לבלימה מסודרת, כרגע אנחנו חווים פה בלימה מסודרת, ולקבל אישורים כלפי מטה. אין רמה טכנית מיוחדת, מה שנקרא, שמעודדת פעולה, והכוונה למעודדת פעולה, שהרמת בלימה כרגע היא רמה מאוד מדויקת, אבל ב-84.5 יכול לעבוד, למרות שזה לא שיקול כניסה עבורנו, אבל במידה ואנחנו חפשים את השורטים, זה תקין. ויכול להיות שעכשיו אנחנו נצא פה למהלך יותר גדול מהמהלך הקודם שהיינו בו כאן ב-72, רמת 84.5 מדויקת, אני מצפה שוב גם פה למהלך ירידות משמעותי בבריטי דולר, אני לא רוצה חס ושלום לעצות אתכם, אבל מבחינתי, כרגע כל עוד הרמות האלה נשמרות, הבריטי דולר, היורו דולר, בדרך למטה בצורה משמעותית, אני מזכיר הודעות ריבית היום, תזזיתיות, נגידי בנקים מדברים וכדומה, בהחלט מציע לפעול בזהירות. זה לגבי הצמדים האלה. כמובן לגבי האוזי והקיבי, כרגע עם היורו דולר, בריטי דולר המשיכו לרדת, אנחנו נמשיך לראות מן הסתם את האוזי ואת הקיבי יורדים בטווחים הארוכים. דולר קאד
שציינו את האיתות השבועי שיש עליו איתות זהב, זה נקרא איתות זהב, יש עליו איתות שבועי, הוא ממשיך לטפס למעלה בצורה יפה, רק סבלנות, כפי שאתם רואים, כרגע נמצא בנקודה קשה, הערכה היא שהפעם הוא יפרוץ אותה, ונמשיך לראות אותו מטפס כלפי מעלה. ככל שהוא נמשיך לראות אותו מטפס כלפי מעלה, אנחנו נמשיך לראות את האוזי יורד למטה. האיתות הזה יכל לומר לנו המון על האוזי, ובגלל זה ציינתי שאני לא נכנס לדולר קד לונג, כי אני בלאו הכי באוזי דולר שורט ובניו זילנדי דולר שורט, אין לי טעם ללכת ולהוסיף טריידים על הדולר קנדי, אבל הדולר קנדי מעודד היה להישאר באוזי ובקיבי. עיינים, שוב, אין לי אמירה על עיינים, היה אירוע ריבית היום על עיינים שהקפיץ מן הסתם את עיינים למעלה. אני מודה שהיו סטאפים שנראים לונגים, וגם כתב לי אחד התלמידים על היורו-ין, על איתות לונג יומי ביורו-ין. אני לא הייתי בעד הטרייד, הוא די ירד, אבל היה פה סיבות להיכנס לטרייד, פשוט מסיבות קורלטיביות אני לא תמכתי בטרייד. כשהאוזי יורד, כשהקיבי יורד, כשהיורו יורד, כשהבריטי יורד, אין היגיון להיכנס לונג ליינים, למרות שאתם רואים שהרבה קורלציות לא כל כך עובדות בתקופה האחרונה וצריך להמתין בסבלנות, העדפתי להימנע. יש המון קשר בין היינים לפרנקים. אתם ראיתם את הירידות ביינים ביחד עם הירידות בפרנקים, זאת אומרת ההתחזקות של היינים והפרנקים, וכרגע הפרנקים נחלשים וגם היינים נחלשים, מטבעות הריבית הנמוכה, מטבעות הקרי, אבל פה העדפתי להימנע, למרות שהיה פה איתות, למרות שהוא עמד בכללים, מבחינה קורלטיבית, אני לא תמכתי בטרייד, הוא די ירד לפני שהוא עלה, אבל בסך הכל בלילה כל צמדי היין עלו, וסיפקו בסך הכל איתותים כבר אתמול. אני אישית העדפתי כרגע להימנע מלגעת בצמדי היין. ברמה אישית, צריך לזכור שאנחנו במספר טריידים עדיין, שזה מן הסתם היורו דולר, האוזי דולר, הבריטי דולר והניו זילנדי דולר לאחר מימושים גם, כאשר ההמלצות שלי על הפרנק, אני ברמה אישית לא הצטרפתי. עשה הכל, אני כבר בחשיפה, טרייד טוב, שמורווח יפה, אבל לא הצטרפתי לא ליורו-אוזי, כי אני כבר באוזי דולר, לא לדולר קאד, כי אני כבר באוזי דולר בקיבי דולר, ולא לצמדי הפרנק. וזה ללא סיבה, כי אני פשוט רק בחשיפה, אבל ללא סיבה קורלטיבית. אבל ההמלצות נשלחו באימייל. עד כמה שאפשר. זהו, חבר, תיזהרו היום, תפעלו בזהירות. יורו דולר, בריטי דולר, הייתי רוצה לראות אותם עושים יותר כסף. לא הייתי ממהר לעשות הגדלות במידה וירדו לפני הצהריים, וזה לא לפני הודעות ריבית. ההודעות ריבית כאן לא חשובות. מה שחשוב זה מה יגידו נגידי הבנק. אני רוצה לאחל לכם יום טוב, בהצלחה, מקווה שאתם עושים רווחים, וניפגש בסקירה הבאה. שמרו על הכסף שלכם. ביי ביי.